My name is Adi Pausner. I'm a professor of economics here at the university. I'll be the host today. I also take part in a new experimental program here on the studies of consciousness at the university. This program was initiated by Professor Oded Maimon from the School of Engineering and also by Professor Shulamit Kreitler from the School of Psychology, who will say a few words soon. This new program on consciousness studies is multidisciplinary by nature, already has a few MA and PhD students, and already also a possibility for BA studies, which draw mostly on biology and philosophy. So with our interest on consciousness studies, we were very excited when Nili Bergida suggested to bring Robert Wagoner and organize this wonderful event. It is a privilege for us to host Robert, who's a world-renowned expert on lucid dreaming. So this evening is a collaboration between the Portal for Body Psychotherapy and the Tel Aviv University. I want to invite first Professor Shulamit Kreitler to say a few words. Shulamit is a professor emerita from the School of Psychological Sciences at Tel Aviv University. She's also head of the Psycho-Oncology Research Center at Sheba Tel HaShomer Hospital, and in the past was head of the psycho-oncology unit at Tel Aviv Medical Center. Her research for many years has mostly focused on health psychology, and in particular psycho-oncology. As a cognitive psychologist, Shulamit also deals with studies of meaning and creativity, and together with Professor Oded Maimon, she has published a book on the nature and function of consciousness. So Shulamit, please. I'm really pleased and honored to be able to say a few words. זה לא סוד גדול שיש לבני אדם הרבה מאוד כוחות שיכולים להשיג דברים יוצאי דופן מאוד מאוד, כוחות לדמיין, כוחות לשלוט על עצמו, כוחות לראות דברים, להבין דברים, להרגיש דברים מסוימים, שלא תמיד הם באים לידי ביטוי, וגם לפעמים זה רק במצבים מאוד מיוחדים, שיש לנו, שקורה לנו משהו לגמרי מיוחד, שאנחנו אומרים, וואו, איך זה, לא ידעתי שאני יכול לחוות את זה, או שחוויתי את זה, אף פעם לא חוויתי דבר כזה. וזה לא קשור לגיל, וזה לא קשור לתעסוקה, וודאי שלא למגדר, זה פשוט קורה לנו. והסוד הזה של מה שקורה לנו, התשובה לסוד הזה, לפי דעתי, ולפי עבודות המחקר שאני מעורבת בהן בשנים האחרונות, הסוד הוא מצבי מודעות. מצב מודעות, אפשר להגדיר אותו על ידי המצב של איך כל המערכת הקוגניטיבית שלנו פועלת. ואם אני אומרת קוגניטיבית, אז לא לחשוב שאנחנו חס ושלום שקועים רק ברציונליות, לא. קוגניטיבית זה איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מפרשים, מה אנחנו רואים, למה אנחנו מייחסים דברים שונים. ואז גם לפי זה, זה קובע גם את הרגשות שלנו, את ההתייחסות שלנו לעצמנו ולאחרים. מקובל לחשוב שיש לנו מצב מודעות, שזה המצב שלנו, של האדם המשכיל, הבריא, הער, לא רעב, לא עייף וכולי, האדם של המאה ה-21, ויש מצבי מודעות חילופיים אחרים. לא מאמינה בזה, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. מה שלא נכון כאן הוא שיש מצב כזה, כמו שתיארתי, אבל יש עוד הרבה מצבי מודעות. אני חושבת שאנחנו במדעי האדם ובמדעי הרפואה עוד לא התחלנו לגעת בכלל בזה. אנחנו יודעים שיש כמה מצבי מודעות שכבר נחקרו, והם שונים זה מזה בצלילות המחשבה, בעומק הרגש, באיך אנחנו מארגנים את המציאות, האם אנחנו מתמקדים על מציאות פנים, מציאות חוץ וכו'. המצב הזה של החשיבה השיטתית, הרציונלית, המבוקרת, היא פרי של מצב מודעות מסוים. יש לנו הרבה מאוד אמצעים מוכרים לנו, שלמדנו במשך מאות ואלפי שנה בכל מיני תרבויות, לעצב ולשלוט על מצב המודעות שלנו. סמים ומאכלים מסוימים וחוסר שינה או שינה רבה מדי, היפנוזה ולמשל בתפילת 18 ההתנדנדות ומחול ומוזיקה ואומנות וטבע, יש לנו הרבה מאוד אמצעים. אחד האמצעים הטובים ביותר, המוצלחים ביותר, הוא תלוי בשליטה של האדם על עצמו. כן? ובלי סמים, בלי שום עניינים, בלי שום אמצעים נוספים חיצוניים, שאני לא מבקרת אותם, רק צריך לדעת שיש תמיד מחירים. עכשיו, מה שאנחנו נשמע היום זה אמצעי
לשינוי מצב התודעה ולשינוי התובנה שיש לנו על המציאות ועל עצמנו באמצעים פסיכולוגיים טהורים, שזה יביא אותנו לחלימה הצלולה. Now, there is no one who is more excited than me to listen to your lecture. Thank you very much.